אני הייתי באקסודוס. זלמן דרורי. וישנתי לרגלי מרדכי רוטמן. מאוד קרוב, היה להם סמלים פה כאלה. נכון? ואני הייתי בקשר איתו. בטלפון היינו עם קפטן אייק, היינו אצלו בבית, ובאמת אנחנו היינו קבוצת ניצנים, קבוצה של ילדים יתומים מאבא אור, והיינו בצורות. חבר'ה. מרדכי נתן, היה נואם נאומים, אני ממש התפלאתי, נאומים נהדרים. עם תוכן, עם התלהבות, הוא היה אדם אמיץ מאוד, מאוד מאוד. אני זוכר כשהאנגלים הגיעו משטרה צבאית, כולם 2 מטר, מרדכי התפרץ עם ידיים, עם אגרופים, ממא שלהם. אני הייתי המום, כולם היו המום. הם התחילו להכות אותו מכות רצח. חשבתי שהוא לא יצא מהחיים, פצעו אותו בראש והוא שכב בבית חולים אחר כך. הבן שלו בטח יודע על זה. זלמן, תראה לנו את התעודה שלך. אני הייתי בקשר עם, יש גם, אני מצולם, אולי הוא ימצא את זה, עם מרדכי, והייתי כל הזמן בקשר טלפוני עם מרדכי. והלכתי לכיבוד שלהם פעם לגלוש אותו, וגם עם קפטן אייק הייתי בקשר, והוא ביקש ממני מאוד שאני אעבור, כתבו ספר עליו, אבל אני לא באתי. מבחינתי אני הייתי, אני רוצה לספר דבר אחר, הייתי ביחידה מובחרת, וכשעברתי להגה היינו 70 חבר'ה. אז אמרתי, יש פה עוד 70, אז זה שהיה צריך, אתה לא תעבור לילה, אתה לא כמון, זה רגילים. אמרתי, איך אתה מדבר? אתה מהמובחרים, מלך הארץ, כך הוא אמר. ואתה חזק, ואתה תמשיך להיות ביחדה, אתה לא תלך להגר, כי אתה תתאייך. בגיל 54 הייתי בלבנון, אני אספר מה שקרה איתי שם. בלבנון לא ישנתי כל הלילה עד 6 בבוקר, כשהלכתי לישון מאוד, אני שומע מחט אמר, נרבו לנו שזלמן חייב לצאת עם הסיור, אני לא סומך על החיילים, חייב. הוא במובחרים, אם הוא לא, אבל הוא לא ישן כל הלילה, הוא מוכרח לצאת. אני לא, יצאתי עם החיילים וצעקתם, אתם לא צבא, אתם הספסו.